מכירים היום הפקק הרגיל. לאחרי צומת ירקון אנחנו רואים את כביש החוף. בכביש החוף עומס לבאים מצפון עד מחלף הסירה. מה עושה כאן סירה? אתה, כן, אתה שם בסירה. אתה לא חושב שאתה צריך להיות במכונית כמו כולם, אם כבר אתה מאזין לי? נו, אז אתה בצומת ירקון, אבל למה אתה לא במכונית? איפה האספלט? תגיד לי. יש כאן איזה טעות, אני חושבת. הירקון! עוד הרבה לפני שזרמה, או לא זרמה פה התנועה בצומת הזו, כבר זרמו פה המים האלו. הערבים קראו לנחל הזה ואדי אל-עוג'ה, הנחל המפותל. ואכן, על גבול של 14 קילומטר בקו אווירי, קיבץ הטבע 27 קילומטרים של נחל. השם ירקון אגב ניתן לו כנראה עקב מימיו הירוקים. גם כשעוד לא היו פה כבישים מסביב, המקום הזה היה צומת צוענת, ואת קולות הצופרים ורעש המנועים סיפקו נהירות החמורים שהובילו את שקי החיטה לתחנת הקמח של אבו רבח מאומלבס. אבו רבח הקים את התחנה הזאת לפני יותר מ-100 שנה, והיא הייתה האחרונה מבין תחנות הקמח בארץ שפעלה בכוח המים. לצורך כך הקים אבו רבח סכר, שאיתה את מי הנחל אל עבר התחנה. התחנה הזאת זכתה לפופולריות עצומה, ואבו רבח עשה מעשה חדשני בכך שהשתמש בברזל במקום בחלקי העץ והאבן המסורתיים. ועיקרים מכל רחבי הסביבה באו לחזות בפלא הטכנולוגי. מי? שכוייך רב אבו רבח. זרם המים החזק שסובב את גלגלי התחנה הכבדים הלך ונחלש עם השנים ככל שגברה שאיבת מי הירקון לטובת הפרחת שממות הארץ. ועם השנים צצו עוד ועוד תחנות שאיבה סביב הנחל, כמו זו שנבנתה בשנת תרס"ח, עוד בימי הבריטים. ותחנות שאיבה אלו תפסו עט עט את מקומן של תחנות הקמח שעל הנחל. נהר הירקון הצנוע, שדות השרון הרחבים, מספרים את עלילות אברהים מיכה. אברהים מיכה, זה הכינויו של אברהם שפירא, ראש השומרים של פתח תקווה הסמוכה, שהיה מפורסם בכל רחבי הארץ בעוז רוחו ובנחישותו. שודד שפעל ממש כאן, גזל יום אחד את כספו של חנווני מכפר סבא, שעשה דרכו לפתח תקווה והשליחו לביצה. ורק בזכות הביצות שהקיפו אז את כל האזור, נמלט השודד ביור שיניו מידיו של אברהם שפירא. בסוף דרך אגב, ולמרות הביצות, עלה השומר אברהם שפירא על עקבותיו של השודד בפאתי קלקיליה. אז כמו שבטח שמתם לב, המקום הזה שמסביבנו היה מרכז שוקק חיים במשך אלפי שנים. לא רק אברהם שפירא הנוהג רדף פה אחרי שודדים, אלא גם נפוליאון עבר פה עם צבאו, ואפילו אדריאנוס קיסר. הירקון ממש חצה את דרך המלך העתיקה שהובילה ממצרים לסוריה ולבבל. ורק כאן, כמעט בדיוק איפה שאנחנו עומדים, ניתן היה לחצות את הנחל. אנשים גם היו מתפרנסים סביב הנחל הזה, לא רק מבחינת קמח כמו שראינו, אלא גם מדייג. ומהקנים והערבות שגדלים פה בכמויות, היו ערביות האזור חולות, צלים ומחצלות. ספי על החלומות, זו אני החולם שחקיקי באדם אמין, יודני מאמין בך, שחקיקי באדם אמין, יודני. גם עיקרי פתח תקווה מצאו כאן על גדות נחל הירקון רגעי חסד של שלווה ומרגוע מעמל השבוע הקשה. ציוץ הציפורים, צילם של האקליפטוסים העתיקים, כל המים הזורמים בעצלתיים, כל אלה ישנם פה גם היום. דייג, רחצה, שייט, פיקניק, או סתם שיטוט עצל בשבילים של אורך הנחל. נותר רק להגיע. צומת ירקון מחברת את כביש פתח תקווה כפר סבא עם כביש חוצה שומרון, ונמצאת כ8 קילומטרים מזרחית לצומת מורשה. הגעתם לצומת? מכאן הסיפור פשוט מאוד. חוצים את הצומת מערבה, הבאים ממערב צריכים לעשות פרצה, בסדר, זה מותר, וכמה מטרים אחר כך פונים ימינה לדרך אפר. ממשיכים בדרך האפר במקביל לכביש, ובפיצול השבילים שבסוף הדרך לוקחים ימינה ומגיעים לאזור תחנת הקמח של אבו רבח.
ומכאן, כמו שאומרים, הכל פתוח. במקום, חשוב לציין, אין ברזי מים או שירותים, כך שרצוי להצטייד מראש במעט מי שתייה. באזור הזה של הנחל היה פעם ג'ונגל של ממש. עשרות מינים של ציפורים קיננו כאן, והסתובבו פה גם חזירי בר, צבעים, ומספרים שאפילו אריות. היום מתפשט מסביב ג'ונגל לאספלט אמנם, אך הציפורים עדיין מוצאות להן מחסה בתוך הצמחייה האבותה, וריחו וטעמו של הג'ונגל של פעם עדיין שורים על המקום.